קבוצת נשים דתיות שביקשו להירשם לבחינה של הרבנות הראשית על הלכות נידה, נדהמו לגלות שאחרי שהרשמתן אושרה, הן נפסלו. כשניסו לברר מדוע, הסבירו להן ברבנות שלנשים אין אופציה לעשות את הבחינה. הרבנית שרה סגל קץ נמצאת איתנו, שלום. ועורכת הדין יעל רוקמן, מנכלית ארגון קולך, שלום. מי מסבירה לי קודם כל פרוצדורלית איך זה עובד ברבנות? כאילו, במה הם כן בוחנים נשים, ובמה לא, ולמה? מבחנים ברבנות קודם כל הם מבחנים שקיים קודם כל לגברים, ובשנים האחרונות נשים מבחנות שם רק בנידה, כחלק מהסיפור של מערך הכשרות, מאבק אחר שצלח, אבל הן משמשות בסופו של דבר כמשגיחות כשרות בלבד. אז הן מבחנות רק בכשרות? כן. נמלא שאמרת רק בנידה. אה, מדהים. אז רק בכשרות, אבל לא מקבלות הסמכה לרב או משהו, אלא רק להיות מקשית. נכון. מה אתן ניסיתן לעשות? אנחנו ביקשנו להיבחן בתחום של נידה, תחום שבו נשים משיבות בהלכה מעל 20 שנה, תוכניות שונות לנשים, מסמיכות אותן, מעבירות אותן מבחנים שהם בעצם מקבילים לרבנות. המידע הזה גם נגיש, המבחנים פתוחים אינטרנטית, נגיד, מבחינת התכוננות, וידע שלומדים אותו כי במילה צריך לעשות. אמרנו עד כאן, במובן הזה שנשים לומדות ועושות את זה בצורה התנדבותית, האלטרואיזם עובד שעות נוספות, אבל המדינה בסופו של דבר לא מכירה בזה, ויש כאן חסמים שמייצרים אפליה אזרחית, כשברור שמבחינת הלכה כולנו מחויבים, ונידה בפרט, אלה מצוות שמסורות לנשים ומחייבות אולי נשים. אולי הם חוששים ברבנות שאתן מנסות להתגנב להסמכה, עכשיו בכשרות, אחר כך בנידה, אחר כך בעוד, ארבעה נושאים זה כבר הסמכה לרבנות, וככה התגנבתן? בפועל, מה שאנחנו רואים זה שב-20-30 שנה האחרונות, אנחנו רואים את לימוד התורה הנשי פורח. הרבה מאוד נשים מוסמכות כפוסקות הלכה, מורות הוראה. זה תהליך שקורה גם בארץ, גם בחול, והוא צובר תאוצה. והנשים האלה, בפועל, פוסקות הלכה עבור הרבה אנשים אחרים. העניין הוא שבצד הממסדי אנחנו רואים שיש אי הכרה. זאת אומרת, אותן נשים עוברות מבחנים שמקבילים למבחנים של הרבנות הראשית. איפה? אבל בכל המוסדות שמכשירים אותם. אבל לא עוברים ברבנות. נכון, ולפעמים על ידי רבנים שגם נמצאים ברבנות. אבל הם לא עוברות את בחינות ההסמכה. הבעיה היא שהרבה מאוד משרות של המדינה, אחד מהדברים הבסיסיים שצריך בהם זה בחינות הסמכה של הרבנות. אם הם לא עברו אותם, הם לא יכולות. זאת אומרת, לקבל את ההכשר הסופי, המדינתי, שקשור גם לתעסוקה, את זה אתם לא מצליחות לקעקע. יש דרך משפטית לתקוף את זה, או שהרבנות זה הרבנות? ואנחנו נחכה 2,000 שנה עד שהעסק ישתנה. נראה שיש דרך משפטית, כלומר, צריך לעבור דרך בית הדין הגבוה לצדק. במובן הזה, שיח אזרחי משמעותי, כמו שאמרתי, בענייני אפליה. מצד האמת, גם מבחינת הלכה, אין שום בעיה. משהו התקבע כאן מיחסי הדת ומדינה, שזה אפשר עד כה רק לגברים. ואני חושבת שמצד הצניעות, כל בן אדם, כל אישה שמגדירים את עצמם דתיים, יבינו עוד יותר שמניין הצניעות, נכון שנשים יהיו חלק בתוך השרשרת הזאת והמענה. הרי נידה זה עניין של נשים. נכון. כאילו, תקנו אותי אם אני טועה. נכון. וזה די לא יאמן שלא נותנים לנשים להיות מוסמכות בעניין הזה. נכון. רצית להגיד משהו. כן, הפנייה באמת לרבנות על הבחינות של נידה נעשתה על ידי ארגוניתים, על ידי מרכז רקמן לקידום מעמד האישה ועל ידי קולך יחד. ואנחנו רואים את זה כחלק ממערך הרבה יותר רחב. אנחנו לפני כ3 שבועות ערכנו שבת דורשות טוב בכל הארץ, יוזמה של קולך עם המוסדות המכשירים, עם מתן, עם מדרשת עין הנציב, עם מדרשת לינדנבאום, עם רבני ורבניות בית הלל. שבת דורשות טוב? כן, שבהם 80 למדניות, נשים שהרבה מהן מורות הלכה, פוסקות הלכה, דרשו בשבת בבתי הכנסת בכל רחבי הארץ, מהצפון ועד הדרום, כ140 קהילות. כ-10,000 איש. בתי הכנסת גם אורתודוקסים? רק אורתודוקסים. בואו נראה מה הרבנות אומרת. הרבנות הראשית נמסר בתגובה מחלקת הבחינות של הרבנות הראשית, עורכת מבחנים לצורך בחינת כשירותם והסמכתם של הרבנים ודיינים, על פי קריטריונים שנקבעים על ידי מועצת הרבנות הראשית. לא הבנתי, מה? אז נו, ידענו. את זה ידענו. בקיצור, נשים עדיין מחוץ לתחום, אבל אנחנו נעלה רגע למעלה, למקרו, אנחנו בתוך תהליך. כמה זמן זה ייקח לדעתך? אני יודעת שהייתי חלק מהתהליך עם המקוואות, בגץ אחר, שבאנו גם למען הטובלות וגם למען הבלניות לענייני השכר שלהם. זה שנים ספורות, קרה תהליך פחות מ5 שנים, תהליך שבו ביקשנו לאפשר שאישה תובלת למען עצמה ולא חייבת פיקוח. אני מאמינה שדרך הכלים האזרחיים אפשר יהיה דווקא להגדיל את התורה. שיהיה לכולנו בהצלחה. תודה.